היי גייז, אז ברוכים הבאים ליום בחיי אישה בהיריון שלא מצליחה לישון כי לא נוח ואין תנוחה שנוחה ותמיד יש פיפי באמצע הלילה 7,000 פעם וזה פשוט נהיה סיוט כל העניין הזה של השינה. אני עם 7,000 קריות, זה לא עובד. כל בוקר לי הזאת שמאירה אותי, כי היא אוהבת להתעורר מוקדם, אז היא נכנסת אליי למיטה וככה היא מאירה אותי, ובאמת שזה הכי כיף בעולם לקום מאיתה, והחיוך והסנגלס. ואז באיזשהו שלב עמנואל גם התעורר, אז אנחנו הולכות אליו, אומרות לו בוקר טוב, מחליפות לו כמובן את החיתול מהלילה, ואיתו טיפה. ואז ליה עוזרת לי, האמת של ליה ממש עוזרת לי, באמת, היא כבר בת 5 והיא באמת באמת עזרה גדולה בבית, עוזרת לי לסדר את המיטה, היא גם מסדרת לעצמה כבר את המיטה, אז זה ממש כיף, ובזמן הזה אני משאירה את ליה ועמנואל לידי על הרצפה לשחק, בזמן שאני כבר מצחצחת שיניים ומתארגנת, וכל בוקר אני משתמשת בדיילי מייקרופוליאנט של דרמולוג'יקה, בעצם פילינג עדין שמותם ומותר להשתמש בהיריון, וגם מותר להשתמש בזה בקיץ, וזה היתרון האדיר שיש לדבר הזה. בעצם אני משושפת את זה כדקה על הפנים והצוואר ושוטפת. אני גם אוהבת להשתמש ברולר שלי. אתם תראו שבסרטון הזה אני משתמשת בזה 3 פעמים באותו יום. בדרך כלל זה יוצא לי פעמיים. בעצם בעדינות אני מגלגלת את כל הפנים כלפי מעלה והחוצה. אני שמה את ה-SPF 50 Sport Protection של דרמולוג'יקה כי אני הולכת לעשות היום ספורט, אני הולכת להוריד את הבנות ואני רוצה כמובן שיהיה לי קרם הגנה עליי, אני לא יוצאת מהבית בלי, אבל כל שגרת הטיפוח אני בעצם אעשה אחר כך. אני שמה את בגדי הספורט שלי וממשיכה הלאה. אז כבר הערנו את אריה, סידרתי לה את המיטה, עזרתי לליה להתלבש, עזרתי לאריה להתלבש, אריה באותו יום בקייטנה היה לה יום מים, אז היא הייתה בבקט ים, היא מברישה לה כמובן את השיער, זה כיף שהן כבר נהיו די עצמאיות ואני יכולה לתת להם לצחצח לבד ומקסימום עוברת על השיניים כדי לוודא. ואת הקרם הגנה שלי אני גם שמה לבנות, במיוחד מלא מלא לאריה כי היה לה באמת יום מים, אבל גם לליה, ליה אוהבת לעזור אז היא מורחת את אריה ואני מורחת אותה. עכשיו ככה זה חיים של אימא, כל היום יש לי פשוט מכונות כביסה לעשות, אז אני שמה בינתיים משהו במכונה ואחר כך נעביר את זה. אנחנו יורדות למטה, יורדים למטה, הנה עמנואלי, יורדים למטה לאכול גם ארוחת בוקר. אני לוקחת את כל תוספי התזונה שלי שאני צריכה לקחת, המון המון ברזל ותוספים לאישה בהיריון. הבנות תמיד צוחקות כי אני עושה פרצוף מצחיק, כי ההפקה נורא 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 חמוץ, אז זה תמיד נורא מצחיק אותם. ארגנתי להם את התיקים לגן, ועכשיו אני עושה להם ארוחת בוקר. הן מאוד אוהבות את הברנפלקס, אני מוספה להם טיפה קינמון, כדי שזה יוסיף קצת טעם. עצמי אני מכינה קווקר עם קינמון, וכדי להמתיק את זה טיפה, אני שמה את המייפל, אבל אני גם מוסיפה טיפה הפקת מקה, שהטעם שלו קצת חזק, אז צריך להיזהר ולא להוסיף יותר מדי, אבל זה יש בזה מלא מלא דברים בריאים לגוף, זה אנטי-אוקסידנט וכולי, פשוט בריא. ואז אנחנו יושבים כולנו יחד ואוכלים את הארוחת בוקר שלנו לפני שאני לוקחת אותם לגן. אז כמו שאתם בטח יודעים כבר, בהיריון זה מאוד חשוב, ולא רק בהיריון, לעשות ספורט. ואני באמת בתחילת ההיריון הקפדתי לעשות כמעט כל יום. עכשיו זה כבר נהיה לי יותר קשה, אז אני עושה כזה פעמיים בשבוע. אז אני נכנסת לסטודיו לפילאטיס של לאה שנירר. היום יש לנו שיעור פרטי, אימון פרטי אישי. ובעצם לאה ממש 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 מהממת, ועושה לי שיעור שמותם להיריון כמובן. תרגילים שמאוד מאוד חשובים, זה כמו התרגיל שאני עושה כאן עכשיו, שבעצם מקפצים כזה את הטוסיק, זה בעצם תרגילי רצפת האגן. אם אתם לא עושים פילאטיס או משהו, אפשר גם לעשות את התרגיל הזה פשוט בישיבה בבית, זה מן התחושה הזאת, כאילו אתם מתאפקים לפיפי, זה ממש ממש חשוב בהיריון לעשות את זה לפחות 30 פעם ביום. וחוץ מזה, אני מחזקת גם את הירכיים, את הידיים,
מאוד חשוב לחזק ולהעריך ולמתוח את הגב בהיריון, כי יש לנו המון המון עומס על הגב. אם לא עשיתם ספורט לפני בכלל, אז לא מומלץ להתחיל פילאטיס במהלך ההיריון, אבל אם כן אתם רגילים להיות פעילים ולעשות ספורט כל הזמן, אז בהחלט פילאטיס זה מסוג הדברים שהייתי ממליצה לכם לעשות במהלך ההיריון, וגם כמובן אחרי, וגם לפני, וגם אם אתם לא בהיריון. זה מאוד מאוד בריא לגוף, מאוד פותח, מאוד משחרר, מאוד מחזק, וזה מהמם, ואני מאוד ממליצה. וכשאני חוזרת הביתה, אני כבר עושה לעצמי מה שנקרא ארוחת ביניים, / ארוחת צהריים. אחרי ספורט, אני מקפידה לאכול חלבון, אז אני עושה לעצמי חביתה עם שני חלבונים וחלבון אחד. ואני שמה את זה על טוסט עם גבינה 5%, סלט שקיצצתי לעצמי, וקצת מיץ רימון, שגם בזה יש הרבה ברזל, ואני אוכלת את זה בזמן שאני כבר עובדת על המחשב ועונה על מיילים. ואתם זוכרים את הכביסה שהתחלתי בבוקר, אז הנה עכשיו אני ממשיכה, מה שהיה במכונה עברתי למייבש, וכמובן שמה עוד מכונה, ואז אני מתקלחת, אני משתמשת בבלנס הזה של לייף, ואני משתמשת בפריקלנס של דרמולוג'יקה כדי להסיר את כל הקרם הגנה שהיה על הפנים שלי עד עכשיו, ושוטפת כמובן עם התכשיר ניקוי שלי. ועכשיו אני בעצם מוכנה לשגרת הטיפוח באמת הרגילה שלי של היום יום. אז אני לשמחתי, לא לשמחתי, סובלת מפיגמנטציה במהלך ההיריון, אז אני משתמשת בסדרה הזו של דרמולוג'יקה, זה ה-C12 Pure Bright Serum, וזה בעצם סדרה, אתם תראו, של כמה מוצרים, שבעצם יש בזה קומפלקס מאוד מיוחד, שנלחם בפיגמנטציה, מדכא מלנין, ועדיין מותר להשתמש בזה בהיריון, כי בהיריון יש המון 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 מרכיבים שאסור להשתמש בהם במהלך ההיריון. אז הנה הקרם יום של אותו סדרה, ה-Pure Light, יש בו SPF 50, ובזמן שהוא בעצם מגן מהשמש, בו זמנית הוא גם מעכב את היצירה של המלנין. וזה בגדול המקסימום שאפשר לעשות במהלך ההיריון. קשה מאוד להילחם בפיגמנטציה בזמן שאנחנו בהיריון. בדרך כלל מה שישאר ייעלם תוך חצי שנה אחרי, ואם לא, אז אנחנו נוכל לטפל בדברים חזקים יותר. אני נעמדת מול הארון שלי שעות ואין לי מה ללבוש, כי ככה זה בהיריון. אז אני בוחרת סתם איזה סמלה, ובעצם משפריצה את עצמי עם בוסם, strong and free, you know it, וממשיכה עם האיפור. אני משתמשת בפריימר הזה, זה האנטי-אייג'ינג פריימר של ברברה סטרום, וממשיכה עם פשוט כל האיפור שלי. זה האיפור שלי היום. ממש ממש חם עכשיו, ואני גם בהיריון ובלי קשר זה טוב לשתות הרבה מים, אז לפני שאני יוצאת מהבית היום אני ממלאה איתי את הבקבוק הזה, ככה שזה איתי ואני יודעת שאני חייבת לסיים את זה. רציתי כבר לצאת מהבית ולא רציתי להתעכב, וגם לא הייתי כל כך רעבה, אז הכנתי לעצמי נשנוש לדרך, פרי וקצת שקדים ואגוזים, ויצאתי לנמל. היום, כמו כל אישה בהיריון, אני צריכה לראות דברים לקראת התינוקי שהולך להגיע. אז הלכתי לחנות Motherland בנמל, ובעצם הסתכלתי שם על חדרי שינה מהממים. אני צריכה למצוא פתרון למה עושים, איפה שמים את כולם, הכל כל כך חמוד, וכאילו כשנכנסים לחנויות האלה תמיד אני אומרת, אפשר פשוט להעתיק את החדר הזה? הנה, החדר הזה, לקחת אותו כמו שהוא, עם המיטת מעבר, נגיד נשים שם את אמנואל, ואז נגיד נקנה אולי איזו מיטה לתינוק או תינוקת, והספסל כזה חמוד, וכאילו הכל כזה חמוד, ואז פתאום אני רואה חדר אחר, ואני אומרת, יואו, זה בכלל מושלם לבנות. ככה זה, שעה בהיריון, לא החלטית. ואם אני כבר שם, אז אני מבקשת שגם יראו לי את הכיסאות בטיחות, ואת העגלות, ואני מתלבטת, האם להתחדש עם עגלה, ואני אומרת, זה עם סמל של פרארי, דני אוהב את זה. והבחור כמובן מדגים לי, זה הסייבקס, איך בעצם מקפלים אותו ופותחים אותו ממש בקלות. כן, ככה זה אישה בהיריון, כאילו היא חייבת לראות הכל. ואז, כמו כל אישה בהיריון, אני צריכה לבלבל את המוח לבעלי, ואני אומרת לו, תראה, מאמי, מה אתה אומר? זה מושלם.
ואז אני יוצאת מהחנות, שותה מלא מים, קולטת שיש לי צרבת, כל אישה בהיריון, אין, זה הכי טיפוסי שיש, קופצת לסופר פארם, חייבת לקנות טאמס כי אין עליי, אז קונה טאמס, ועל הדרך כבר קונה כל מיני דברים back to school שהילדים שלי צריכים, וזה יום בחיי אישה בהיריון, כאילו sidetracked, ואז הגיע הזמן לאסוף כבר את הבנות, איזה כיף, מהקייטנה נכנסים לאוטו והולכים הביתה. לא, הנה, אתם רואים את הפשט, שכחתי, אפילו לא הלכנו הביתה. לקחתי את הבנות לקניון כי רציתי לקנות להם נעליים לחזרה לגנים, וכבר על הדרך קנינו קצת בגדים, ויש לי סרטון שלם בערוץ שלי על כל ה-back to school, אז פשוט כנסו לראות את הסרטון אם אתם רוצים לראות מה קנינו באותו יום. כן, ואריה מאוד אוהבת להדביק עליי דברים, וזהו. ואז הלכנו הביתה. אז כשאני בעצם מגיעה הביתה, זוכרים את הכביסות? אז אל תדאגו, יש עוד מכונות. אז אני מעבירה את זה בעצם למייבש, ואני יקפל את זה בעצם בערב, את כל הכביסה שעשיתי במהלך היום. That's mom life, you know? אז הילדים עוזרים לי, וזה כיף, ועכשיו השעה האהובה עליי ביום, שאני שם את כל הטלפונים והכל בצד, ואנחנו פשוט יושבים ומשחקים. זה משחק ממש חמוד, שבעצם כמו ג'נגה כזה של פעם, שמניחים את החתיכות, את החלקים בעצם, וצריך כאילו להוציא אותם אחד אחד בלי שהכל ייפול. זה ממש טוב לעבודת קורדינציה של הילדים, וזה גם כיף שכולנו יושבים ככה ביחד. ואז עידן כמובן חוזר הביתה כבר מעבודה, וכולנו נהנים ביחד, ואני כבר מתלבשת ומתארגנת למה שיש לנו בערב, וכמו כמעט כל ערב אנחנו הולכים להורים של עידן לאכול, צליח לשניצל, אני כבר רציתי משהו קליל, אז עשיתי לעצמי טוסט עם גבינה לבנה וטיפה ריבה, ואני ונתנאל יצאנו לדרום. זה לא יום מאוד שגרתי בחיים שלי, אבל באותו יום בעצם נסענו לסדרות, העברתי הרצאה מטעם העירייה באיזה מתנס או איזה ארגון של בנות נוער. אז הגענו לסדרות, היה מאוד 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 נחמד ומאוד כיף ומאוד אינטימי, ואני מתה על המפגשים האלה. דיברנו על איך להגשים חלומות, וכולם שאלו אותי שאלות, ובסוף הצטלמנו, והיה מלא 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 כיף. ואחרי זה כמובן שאני כבר עייפה, אני חוזרת הביתה גמורה, נראה לי כבר היה 10:30 בלילה, ודבר ראשון מתקלחת, כי היה לי כבר חם. אני בדרך כלל לא מתקלחת פעמיים ביום, אבל פה באמת הייתי צריכה כזה לשטוף עוד פעם את הגוף, ואני לאט לאט מסירה את כל האיפור שלי מהיום. אז אני משתמשת במשהו דואופזי כדי להסיר את המאסקרה ואת האייליינר ואת השפתיים, ואז אני משתמשת עוד פעם כזה בפרי-קלנז, כל דבר שהוא שמנוני או קלנזינג בום כזה, כדי לעשות באמת את הדאבל קלנז. תמיד אני אומרת לכם, צריך קודם כל להסיר את הכל ואחר כך לשטוף את הפנים. אז אחרי ששטפתי את הפנים, אני אוהבת להניח מי פנים שיש בו חומסה גלייקולית, זה של מריו בדסקו, אז אני עושה את זה, וגם אני אוהבת לעשות את זה אחרי האיפור, כי ככה גם אני רואה שבאמת הסרתי את הכל. אני עושה עוד ויש אחד אחרון עם הגלגלת שלי, עם הרולר. אם לא, אתם לא יודעים, הרולר בעצם ניתן להשיג באתר שלי, AWB Makeup. עכשיו לשגרת הלילה, הביולומנסי סרום, זה בעצם סרום שגם מטפל בפיגמנטציה, עושה, לא עברה, אבל ברק וקורן לאור, ואני מתה עליו, הוא פשוט מרקח את האור. ומאותה סדרה לפיגמנטציה אני משתמשת בפיור נייט, זה בעצם הקרם לילה שהוא פעיל בזמן שאני ישנה כדי להילחם ביצירה של המלנין. וכמו כל אישה בהיריון, אני חייבת למרוח משהו על הבטן, אני מאוד אוהבת את הסאפוסקן אויל של לוקסיטן, משהו כזה עשיר ושמנוני כדי שלא יהיו סימני מתיחה, אבל בוא נגיד את האמת, הרוב זה גנטיקה, אבל זה לא יזיק. ואז אני מתיישבת סוף סוף באיזה 11 בלילה ליד עידן על הספה, מקפלת את כל הכביסה ובעיקר מבלבלת את המוח. אחרי יום שלם שכאילו לא היינו ביחד ולא דיברנו, יש לי המון מה לספר לו, והוא כאילו כל הזמן כזה, די, תאכל את הראש, די, די, 11, כמה אנרגיה, את באה הביתה עם יותר מדי אנרגיה. אז זהו, אני צריכה להירגע כדי שאני אוכל לנוח וללכת לישון, אז אני בעצם משפריצה את הפילומיסט של לוקסיטן, זה ספרי כזה מרגיע,
עם ניחוח של ספה שבאמת מכניס אותי לאווירה של לילה. עידן ישר כמובן הולך לישון, אני נכנסת למיטה, רואה טיפונת טלוויזיה עד שהגיע הזמן ללכת לישון. אז לילה טוב ומקווה מאוד שנהנתם.